לוי דאבי, אבו דאבי. בצבא נוהגים לומר צמצמו רווחים, באזרחות זה הזמן לפתוח אותם. כי באופן ברור מתנהל פה מאבק פוליטי-בריאותי בין תעזבו אותנו באמא שכם מהקורונה ותנו להתחתן, להתפלל ולהפגין, לבין אימת המחלה, מתווה הרמזור והאיום בסגר. ובתחילת ספטמבר היה חם מנסו. המגעים עם לוי דאבי אבו דאבי המשיכו, וג'וקוביץ', לא חבר ולא ידיד ולא הורע, עשה תאונת כדור בטניס ופגע בטעות בפרצוף של הכוונית והורחק מהמשחקים. ואילו מישהו מידידיי האהובים עשה גם הוא תאונה, אבל בדרכים, ולרגע נבהלתי מאוד. אבל כשקראתי שהסופר הדרום אפריקאי, ג'יי אם קודזי, חתן פרס נובל לספרות ב-2003, כתב לחברו הטוב הסופר פול אוסטר, מכירים? שהחברויות הכי טובות בין אנשים מבוססות תמיד על התפעלות. חברויות של התפעלות. נזכרתי שממש בתחילת כל שנת לימודים בבית הספר לאיסוף ציונים שבו למדתי, הייתי מנסה, נכנס לכיתה ומנסה ישר לאתר חבר קרוב כדי להתפעל ממנו. חברות מתוך התפעלות זה אומר להידלק על מישהו שמבין אותך, שמדבר כמוך, שאתה מעריך אותו יותר מאשר את עצמך. כמו למשל ארנון שכבר נפטר לצערי, שהתפעלתי ממנו בתיכון בגלל טוב ליבו. חברות מתוך התפעלות הייתה לעשן יחד ולא אחד לתוך הפה של השני. להתווכח ולא לריב, מה שקראו אז חילוקי דעות. אולי זאת צריכה להיות כל דוקטרינת בית הספר על רגל אחת, מלבד הבנת ההבדלים בין אישי ללאומי, דיקטטורה ודמוקרטיה ותרגילים בחשבון. אתם יודעים שהילדות שעוזבת אותנו שווה אלינו אחר כך, כשאנחנו מתבגרים, לא פעם כצלקת, פעם כנוצות אהבה. והנה השבוע היא שווה אליי כמחמאה, כשראיתי על קיר אחד בתיכון ברמת גן, ציור של אלבום שלי. וציטוט מהשיר ירח. וואלה, התרגשתי. ועכשיו בתור תלמיד לשעבר, ונוכח הקורונה מסרס את הכל, הרשו לי לבקש מגלנט וחבריו, אפשר כבר בלי ציונים בבקשה? אפשר כבר בלי ציונים בבקשה? שנים חיכיתי להגיד את המשפט הזה בכל רם. על הראשון והשני דיברו בהרחבה. ולאט לאט המתים הבאים בתור נעלמו בתהום הספירה הקורונאית, וכבר עברנו את האלף הנורא. טוב, אבל בשנה שעברה מתו יותר, וגם הגיל הממוצע 80, אמר השדר הצעיר התזזיתי שינה מרגל לרגל. ובעודו מדבר, ספרתי בשקט כמה חסר לי ולאלעדיק להגיע לשם. טוב, מה רצית? שהחבר גמזו יעמוד ברחוב וישים מסכה לכל אלה שהולכים עם, אבל מדברים בלי? הרי ידוע שככל שעולה עוצמת הצעקות, ככה עולה עוצמת ההתפרצות, אמר לי מישהו. והשבוע, נוכח העובדה שמתוך 50 המסכות שרכשה עבורי לי הטובה, 25 מסכות נקראו מיד, נבהלתי שלא יישארו מסכות בעולם וביקשתי שתקנה לי עוד. אוי, באליפות הזיכרונות שלי. אליפות גדולה. יש פינה חמה לשייט. שעשינו פעם על גבי נחתת חיל הים בת שבע, זיכרונה לברכה, בים סוף לכיוון שער המשך. זה היה לילה, ממש זוכר אותו ככה, כמטריף. ברקע ניגן טרנזיסטור קטן, שירים עבריים, נוגים, היינו פרוסים על הדק של הנחתת. הסתכל, הנה ערב הסעודית, אמר מישהו מהחיילים, והצביע על קומץ אורות חשודים שנצנצו במדבר. ואני דמיינתי אנשים עם חרבות, כמו בסרט לורנסי שרף. אבל על האמירויות ואבו דאבי לא שמעתי אז. והנה לפתע. האמירויות התפרצו לחיינו ונהיו חברינו החדשים מתוך התפעלות. אבל מי מחבס להם את הגלביות המצוחצחות? שאל הנכדוש המוצק, שלא פעם התלכלך מאבק הנדנדות. הם עשירים ומלאים מכבסות, צחקתי. היו 46 מעלות באבו דאבי לעומת 36 אצלנו, ולמרות חולשתי הידועה בחשבון, חישבתי שניצחנו אותם במינוס 10. הם היו שני חברים מתוך התפעלות.
כשהאחד הכריז על התמודדות נגד חברו, עלתה לי בראש השורה, killing me softly with his words. killing me softly with his words. זורג אותי ברכות עם המילים שלו, ששרה רוברטה פלק. זוכרים את השיר היפה הזה? השבוע הם התנסחו, הסתבכו, התפתלו, וניסו אלק לשחק אותה משחק הדין של killing פוליטי. ועל שני אלה עוד אמרו שהיו באמת חברים טובים כמו מסי וברסה, רמי ויאיר קליינשטיין, או אלעדיק ואני. בחיים האלה אתה לא יכול לזוז בלי להתקל בכל מיני עוגמות נפש. וחברות מתפרקת, זאת עוד דוגמה לכך. והיה זה פול סיימון ערך שכתב, אלה היו זמנים של תמימות, של אמון, וזה כנראה קרה. עובדה שיש לי תמונה מאז. וזה מתוך Old Friends, חברים ותיקים, שיר של סיימון וגרפונקל. אז תישאר חבר שלי, שאל אלעדיק, רק אם לא תתמודד נגדי על ראשות הממשלה, ראשות המיסים וראשות השכל, עניתי. האמת שאני אוהב להיות חבר מלא התפעלות של האנשים הכי קטנים בעולם שמקיפים את חיי. הם לא מניפולטיביים ואין בהם שמץ גזענות. לני הקטן למשל מנגן בטירוף פסנתר משמיעה בעוד אני תקוע עדיין בשיר ילדים שוודי באמצע חוברת א' ללימוד הכלי, חבל שאני לא יכול לנגן לכם הפסנתר פה לידי, הייתם צוחקים. ואילו ירדן אמר לי לפני שבוע שגבר הולך לאיבוד נכתב עליו. יודעים בין כמה הגבר? בין 4. אני מתפעל מהם. הם הנחמה שלי כרגע במקום החברות הצפופה שהייתה לי עם הקהל שלי בהופעות שהופעתי בהן פעם בטירוף נפש. זה חסר לך? שאל אלעדיק. מאוד חסר לי, עניתי. אז אולי אחרי החגים? שאל. ואילו אני צחקתי בעצב מצוי ולא רצוי. ביום ג' השבוע שהיו כמעט 3,400 נדבקים חדשים, אפשר היה לבחור בין היפוכונדריה לבין לא לשים פס. זוכר שהיית אומר לי בתור ילדה לא לגעת בתמונות במוזיאונים והתאפקתי ליישר לבחורה בציור של פיקאסו את האוזן שעלה ביתי? ואז היא הסבירה לי שככה חשוב שנהיה שלמים עם עצמנו ונתאפק עד שהכל יעבור. אבל לא יכולתי להתאפק. ושלחתי לדודו טסה שיר חדש כדי שיפיק לי אותו. לא שיר על פשיטת רגל שאנו חיים בה ולא על אמבולנס. שיר חדש בשם האם יש עוד משמעות לחלומותיי. הוא מתחיל ככה. האם יש משמעות לחלומותיי? או האם יש עוד משמעות לחלומותיי? אז יש, שאל אלעדיק. אין לי סמכות לענות, עניתי. וגם היה חם, אז השארתי 3 נקודות לתשובה. באמצע הדרך לחיות עוד ועוד, הלכה השבוע לעולמה, אילנה צור, והשאירה לנו נכס אדיר בשם פסטיבל דוק אביב, שעקתה והקימה ושמרה עליו בשתי ידיה. בתוך הששן כרוני התפעלתי בעיקר, מאיך נסע לא פעם בגילה על ארצות רחוקות, כולל ערבות מונגוליה. ובארץ על הכל הייתה מוכנה להילחם. אז נערת הדגלים הרימה השבוע בעל כוחה, דגל לבן, ויצא לחפש מצב אופטימי יותר ממה שחשבה שיש פה בעולמנו. דוק אביב 2020 החל בדיוק בליל מותה, אבל באיחור, כלומר בסוף הקיץ. אז נסעתי מלא צער מהעיר, ואז בצומת המוביל, כבר רקדתי עם הרגליים ליד הברקס מהשיר החמדמד זאת אני של אלה לי והשורה לוי דאבי ואני אוספתי אבו דאבי. נהיה בלגן ששמעתי שגם זו המכונה צבאי הערים החדש איים שוב שהוא לא התפטר. אחזתי חזק במסכות החדשות שלי קנתה לי כי לא יכולתי להרשות לעצמי עוד 50 קרועות במצב ההדבקות הנוכחי. אחר כך עצרתי ברמזור. תמיד בסוף האדום התחלף לירוק, אלא אם כן התקלקל הכל, חשבתי. ובכלל, אולי תוסיפו צבע רביעי לרמזור, מים כחול למשל, כצבע השמיים. אופטימי.
אז איבדתי למעלה. בטוחה שכבר ראש השנה, בשבוע הבא שאלתי, כי הזמן אף. אמנם היו פה ושם איי חברות מתוך התפעלות, אבל עדיין נותרו אלפי רסיסי געגועים, להופעות צפופות, לכדור טניס ולווירוס שלא פוגעים באף אחד. לוי דבי אבו דבי, שתהיה לכם שבת שלום, בריאות טובה, שלמה ארצי. ערב בלי ירח, בלעדיים בלי קיום. בזבזתי את הזמן בשאלה, מה יש אם אין אחר כך כלום. בדיוק כשהבנתי, הרגשתי איך נכנס לך. טוב שבדיוק הגעת לי, הגעת לי בדיוק בזמן. בדיוק איבדתי להקה שמנגנים. זרוק לבד על המרבד זמזמתי די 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 די. ערב בלי ירח, עד שהגעת היה אנוש. נהייתי קצת שמח, אין בכל יום הזדמנות. אחר כך אין כלום, אולי גלגול של נשמה. אחר כך אין כלום, בינתיים, בינתיים, בינתיים ייגע בדיוק בזמן. בינתיים, בינתיים, בינתיים ייגע בדיוק בזמן. ערב בלי ירח, עם חשבון חיים קטן. שכבנו שוב בפעם המאה, כמו בפעם ראשונה. ולפתע את אמרת לי, הכאבת לי כמו השטן. טוב שבדיוק אמרת לי, אמרת לי בדיוק בזמן. בדיוק סלחי, לא רציתי להכאים. לפעמים כשהולכים אני אבוד בתוך תוכי. ערב בלי ירח, עד שהגעת היה אנוש. נהייתי קצת שמח, אין בכל יום הזדמנות. אחר כך אין כלום, אולי גלגול של נשמה. אחר כך אין כלום, בינתיים, בינתיים, בינתיים ייגע בדיוק בזמן. בינתיים, בינתיים, בינתיים ייגע בדיוק בזמן. אחר כך אין כלום, בינתיים, בינתיים, בינתיים הגעת בדיוק בזמן. בינתיים, בינתיים, בינתיים הגעת בדיוק בזמן. Be-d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 e
בלב, בלב.